קודם שאלה הלכתית, האם מותר ליהנות ממשהו, מאור הנרות, האם מותר ליהנות במלאכה, מאור הנרות והשמש, כשאפשר לבצע את המלאכה רק בדוחק מאור השמש. כלומר, הוא עושה איזה מלאכה לאור השמש, אבל השמש הוא אחד, והוא בקושי מאיר, אז הוא נהנה מכל הנרות. כלומר, השאלה הזאת היא לא שאלה ייחודית. תמיד השמש, כמעט תמיד, הוא מיעוט קטן לעומת הנרות. ואפילו ביום הראשון הוא חצי מלאכה. אז מה זאת אומרת שצריך לשים שמש, שאם יבוא להשתמש בנרות שאסור להיות לאורן, הוא ישתמש בשמש. זו שאלה כוללת. תשובה. זה וזה גורם. האור נגרם על ידי השמש ועל ידי הנר, זה נקרא זה וזה גורם, ומתירים ביסוד רבנן. יתר על כן, זה נקרא הנאה שבא לו לאדם בעל כוחו. הוא רוצה להשתמש באור השמש, מה יכול לעשות? שיש עוד אור. לפי זה יצר, זה נימוק שני. הנאה שבא לו אדם בכוחו, שחים קפה, אדם הולך ברחוב, שרים שם שירי עבודה זרה, והוא שומע, אבל הוא לא מקשיב. כלומר, אם הוא רוצה ליהנות מהנרות, בכוונה, זה ודאי אסור. אלא הוא רוצה מהשמש, ועקב זה, יש לו גם מהנרות. ולכן, זה מותר. יש על זה אריכות גדולה בשולחן ערוך בשערי תשובה. בשערי תשובה, בסימן הזה, יש אריכות גדולה מאוד, מביא כל הנימוקים בעד ונגד. זה במשנה ברורה, יש שערי תשובה. הקיצור, זה בסדר. שני הנימוקים. קושיה. בחנוכה היו שני ניסים. נס פח השמן ונס הישועה. על פי זה תראה צמאירי את הקושיה המפורסמת הנקראת קושיית הבית יוסף. למה חנוכה 8 ימים ולא 7? כי היה נר, כי היה אור, נר ליום אחד. תירוץ, יום אחד על ההצלה, 7 ימים על נר חנוכה. הדלקה. השאלה היא, מה נס העיקרי? שהרי אנחנו לא מבינים מה זה כל כך נס פח השמן. לא היה שמן טהור, אז ייקח עוד כמה ימים, זה לא סוף העולם, התעכב כל כך הרבה זמן. ב' טומאה
הותרה במקדש. אם אין שמן טהור, מותר שמן טמא. אז כבר כתבו על זה, שיוצא שהנץ לא היה כדי שיהיה שמן, אלא כדי שיהיה שמן טהור. הידור. זה כתוב בפני יהושע על הסוגיה, וגם באגרות הראייה בריחות, בחלק ג', שהנס לא היה כדי לאפשר את המצווה, אלא כדי שזה יהיה בהידור, שיהיה שמן טהור. אלישע הנביא, הוא גם עשה נס כזה. הוא מגיש, והיא מוצקת. ועשו על זה חג. על מה בכלל קובעים חג? על הצלה. יציאת מצרים, הצלה. טוב, אבל שבועות וסוכות זה לא... זה לא הצלה, נכון. אגב, בעל הניסים, זה לא מוזכר. בעל הניסים, מוזכר נס הישועה, ולא נס פך השמן. בימי מתתיהו, רבת את ריבם, דנת את דינם, לך עשית למען, לעמך ישראל, עשית תשועה גדולה ופורקן כיום הזה. אחר כך באו בניך, לדירותיך, ופינותיך עליך, ותיארו את מקדשיך, ודיקו נרות חזקות שוטריך, וכבושו. בכלל הוא מוזכר נס פך השמן. אבל בגמרא מוזכר. גמרא זה יותר מעל הניסים. על הניסים זה גאונים. הגמרא זה תנאים. תשובה. והגאונים לא ראו את הגמרא. תשובה. בגרסה. בגאונים, לא חנוכה מאי, אלא נר חנוכה מאי. חנוכה אני יודע מה זה, מישהו לא יודע מה זה חנוכה. שהייתה הצלה. אבל למה אתה מדליק נר? מה, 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 מה זה קשור להצלה שאתה מדליק נר? או, בגלל נס פך השמן. אם כן, יש לנו קושיה. למה קבעו בכלל חג על נס פך השמן. תשובה. כדי להבין, המהר"ל בנר מצווה מביא שני תירוצים. כדי להבין את התירוץ, צריך לדעת מה קרה במחנה של יהודה המכבי. כמעט לא היו חיילים. בעם ישראל הייתה הסתייגות גדולה מאוד מהמרד. שזה דבר לא רציונלי, לא שכלי. מה אתה רוצה לעשות עם כמה אלפי לוחמים נגד 120 אלף בצבא יוון? עם פילים שכמו טנקים ועם נשק משוכלל ולך יש בקושי נשק ולהם יש ניסיון מלחמתי. זה אבוד. לא הולכים על זה. איפה זה, איפה יודעים את זה? מספר החשמונאים. המחנה שלו היה תחנת רכבת. אנשים באו, שטחי כינוס, התייאשו, הלכו, באו, התייאשו. בספר החשמונאים שאלו אותו את השאלה הזאת, מה אתה באמת חושב שיש סיכוי שחלשים, גיבורים יד חלשים, רבים יד מועטים? כן, איך אתה יודע? דוד הרג את גוליאת.
ואתה רואים שזה אפשרי. של הבית. ואתה בטוח שננצח? לא, לא. אלא אנחנו עושים מה שאנחנו מצווים, והקדוש ברוך הוא יחליט מה לעשות. כלומר, יצאו למלחמה, אף על פי שלא היו בטוחים. אבל בסוף ניצחנו. זה לא שכנע את כולם. אפילו בגמרא כתוב, לשנה הבאה קבעו חג. לא באותה שנה. שנה הבאה. אמרו טוב, נו. לקח את הסיכון, ויצא לך. זה לא אומר כלום. לכן הקדוש ברוך הוא עשה נס פך השמן, כדי שנדע שזה מריבונו של עולם, שהוא הסכים, שהוא רצה בזה, וזה לא היה הרפתקה. יוצא שנס פך השמן הוא לא סיבה, כמו שאומר הלמדנים, הוא סימן. הוא לא סיבה לחנוכה, אלא הוא סימן שזה הצלה מריבונו של עולם. אותו דבר היה במלחמת השחרור. אמר הקונסול האמריקאי שאהב אותנו, אל תכריזו למדינה, ישחטו את כולכם תוך חצי יום. אתם 200, אתם 600 אלף, הם 200 מיליון. עם מטוסים, עם טנקים, עם זכלים, עם נשק, עם מה? אני לא יכול לראות את זה. I can't see. אני חוזר לאמריקה. אמרו ראשי הוועד הלאומי לראשי ההגנה, תבדקו כמה יש לנו חיילים, כמה להם. כמה נשק, כמה להם. טוב, חזרו, אמרו, מקרה הכי טוב, 50%. אמרו, אז נרד מזה. אנחנו מסכנים כל וכל ירד את טמיון. נחכה להזדמנות. אחרי הם אמרו, לא, זאת ההזדמנות. אין אחרת. חודו של כל, הכריזו למדינה. פרצה מלחמה. כל אחד ושניים, לא זוכר. כל אחד זה היה הרב מימון, מהמזרחי, שהיה תקיף מאוד. לפעמים במזרחי לא תקיפים. הוא מספר, דפק בדלת, בחור, כן? בן גוריון קורא לך, הוא יגר בירושלים, קורא לך בתל אביב להצבעה. אבל איך הגיע לתל אביב? ירושלים נצורה. במטוס. איזה מטוס? איפה מטוס? הבאתי מטוס. הנה פה. פייפר דו מושבי. אבל הוא שבר את הרגל, הרב מימון, היה לו גבס. אי אפשר להיכנס לחור. רגל בחור, רגל מחוץ לחור, קשרו עם חבלים. על זה אמרתי, מילתא דבדיחותא, עוף השמיים הוליך את הכל, הכל של עצמו. אחרי מלחמת השחרור, הוא כתב ספר, ואמר, זה לא היה נכון 50%, 10%. אבל לא רציתי לייאש. האם הוא צדק שעל 10% יוצאים למלחמה? כן, מסכת שבועות, למדי עמוד ב', מלכותא דקטלא אחד משיטא לא מיידש. מלך שהרג אחד משישה מעמו במלחמה, לא נענש, קורה, שנאמר,
אלף לחש שלמה, 200 נותרים את פריו. 200 נותרים, שומרים, ונשארו אלף. בסדר. תוספות במלחמת רשות. רב גורן, אבל מלחמת מצווה אין הגבלה. יכול להיות גם יותר מאחד משישה. כמובן, בתנאי שיש סיכוי. אם אין סיכוי, זה לא מלחמה. זה התאבדות. אם כן, יש לנו מלחמת השחרור, יש לנו הרב גורן, יש לנו יהודה מכבי. הוא עשה ישועה גדולה. איך הוא עשה ישועה גדולה? נפל אש מן השמיים, ברק, כמו בתהילים י"ח, לא כתוב. כדי להבין את זה, צריך להזכיר את הסיפור של הרועה, שגר בבבא מציע כובע ועמוד א', הפקיר את הצאן, באו להקה זאבים, אכלו את הצאן. דין תורה, הוא חייב לשלם, הפקיר את הצאן. קושיה, ואם הוא היה שם, מה הוא יכול לעשות נגד להקת זאבים? תשובה, אם הוא היה שם, הוא לא היה שם, היה עושה לו נס, כמו שהוא עשה נס לדוד, שהרג את הדוב ואת האריה. זה היה באותו זמן, הדוב והאריה, וגם היו עוד דובים. לא, אם השם רוצה לעשות לו נס, הוא לא צריך שיהיה שם. כמו שרבי חמד דוסה, אמרו לו, העיזים שלך גורמים נזקים. אמר לה, נכון. זה דובים. אמרו, אין פה דובים. אם כי דבריי, מחר כל עז תבוא עם דוב בקרניים. וכן היה. לכן, אם השם רוצה לעשות נס, הוא לא צריך את הרועה. כל עז, כל עז, כל עיל, כל ירוג, זה... לא, אומרת הגמרא, זה ניסא רבא. ניסא רבא זה רבי חנינא בן דוסא. אבל ניסא זוטא, כמו דוד, אפשר. אם כן דוד, זה ניסא זוטא. מה ניסא זוטא? שהאריה החליק לתהום, שהדוב אכל בננה עם קליפה ונחנק, איפה הניסא זוטא? כשהייתי קטן, קראתי סיפורי הברון ממונחאוזן. הברון ממונחאוזן נפגש עם אריה, הסתובב לברוח, תנין. פה תהום, פה תהום. מצב ביש. אריה קפץ עליו, התכופף, גם התנין התקרב, האריה נפל בפה של התנין. התנין אוכל את האריה, אוכל, אוכל, אוכל. אל, האריה יוצא בצד השני דרך הזנב. אז הברון ממונחאוזן לקח סכין וחתך את הראש של האריה. אבל תוך כדי זה הוא חתך גם קצת מהזנב של התנין. שהתעצבן, תפס לו את הסכין, בלה את הסכין, עבר בלב. אז התוספות שואלים, האם הניסא זוטא של דוד זה כמו הברון ממונחאוזן? הוא אומר לא. הוא לא שואל, זה פשיטה. הוא אומר ארבע מילים. רוח, גבורה וחוכמה להילחם. רוח, גבורה וחוכמה להילחם זה השראה ממורמים. מורה נבוכים ג' למד ב' 11 מדרגות של נבואה. בראשונה שעל הגבול זה אדם שיתעורר לעשות דבר גדול, להציל עדת צדיקים מעדת רשעים וילווהו עזר אלוקים. כלומר, ההתעוררות הזאת
להציל. זה רוח ממרומים. התעוררות נכונה, כי השם עוזר לו. זה השופטים. רוח השם על יפתח, רוח השם על עתניאל, רוח השם שמשון ארבע פעמים ותסלח עליו רוח השם. תרגום מובא ברד"ק או ברלב"ג, לא זוכר, רוח גבורתא מקודם השם. אז יש רוח הקודש. להבין את הגמרא, לכתוב פירושים עמוקים. יש רוח הקודש לכתוב משנה תורה. יש רוח הקודש לאויב את הבריאות ומקרבן התורה. יש כל מיני רוח הקודש. יש, הרב קוק אומר, גילוי אליהו. גילוי אליהו דרך השכל, דרך אליהו דרך הרגש, דרך המימון, וגילוי אליהו פנים בפנים. כל מיני סוגי גילוי אליהו. הרב של כפר חסידים, של את הרב קוק, אני רואה של הרב יש גילוי אליהו. הוא אמר, לא, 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 לא. זה גילוי אליהו דרך השכל. זה לא נכון. אין גילוי אליהו ממש. לא דרך השכל. איך אתה יודע? כי הוא מתאר איך זה גילוי אליהו. איך הוא יכול לדעת? איך הוא יכול לדעת מה קורה בגילוי אליהו? אז הוא לא כותב, אני גילוי אליהו. הוא מתאר מה קורה גילוי אליהו, מה מתחולל באדם, מה קורה כשגילוי אליהו מפסיק, מה התנאים לגילוי אליהו. היה לו גילוי אליהו. לא דרך השכל, פנים בפנים. אבל יש גילוי אליהו דרך גבורה. יש, כי אליהו הנביא היה גיבור, לא פחד משום דבר. ויש רוח הקודש דרך גבורה. זה דוד המלך שהייתה לו גבורה. קושיה. אבל זה לא כדי להציל עדת צדיקים. להציל צאן, צאן, בסדר. זה לא עד כדי כך עדת צדיקים. טוב, פה אנחנו צריכים להוסיף שדוד המלך הלך להילחם נגד גוליית. על סמך שהורג את הדוב ואת האריה. אם הוא לא הורג את הדוב והאריה, לא בטוח שאני נכנס לקרב נגד גוליית. מזה הוא ינק את האישור האלוקי. הוא הבין, זה לא במקרה. זה לא במקרה שהוא שלח לי את זה. זה כדי שידע שיתמלא אומץ וחוכמה. כמו גוליית, שהוא הרג אותו בדרך הזאת. לכן הסברנו מה זה הישועה שהשם עשה לנו. דרך רוח, חוכמה וגבורה של החשמונאים. ניתן רק דוגמה אחת של החוכמה. הרי באמת לא היה לנו נשק, ולא היה לנו פילים וזה. באנו לפני, בקרב אמאוס, לפני מחנה האויב אמאוס, מול המחנה. ראו אותנו, מיד יצאו, ורדפו אחרינו להרוג אותנו. אז ברחנו, אבל רצנו יותר מהר מהם, כי לא היה לנו נשק. ולא היה לנו שריון, אלא חולצה וחצאית. שמלה, אז גברים הלכו עם שמלה. וכזה רחב, צנוע, שמלה. ורצנו בערוצי ההרים, שזה עוד יותר קשה עם כל הציוד. וגם הכרנו בעל פה את ערוצי ההרים. כי עשינו שם הרבה טיולי בני עקיבא, גם הלכנו לאיבוד ומצאנו, והם לא ידעו. הלכו לאיבוד, עשינו איגוף, חזרנו אל המחנה שהיה ריק, זרקנו גפרור, שרפנו את כל המחנה, וכשהם חזרו, קבלת פנים חמה. זה קרב אמאוס. זה החוכמה. בגפרור אחד. אשרי הגפרור זה גפרור אחד. אז, וגם היום, הניצחון
זה גבורה וחוכמה. אנשים גיבורים. שמעו. באו מכל מלוא רחב הארץ. כן מילואים, לא מילואים, לא אכפת לו. קצין, קצין גבוה, גנרל, ובאו. והסתכנו. וחלק נהרגו. בגבורה גדולה, לא היו חייבים. באו מן הימין, מן השמאל, מן האמצע, מן הצדדים. גבורה. גם תושיה. כי המחבלים פרצו פנימה, אלפים אלפים. כשתפסנו את זה, מיד התארגנו. מיד חיסלנו אותם. מיד הכנסנו לשם. בכישרון עצום, בתושיה עצומה. וגם היום מסתובבים שם, בעיר של מחבלים בגיהנום, וכובשים פה, וכובשים שם, ונכנסים וזה. מכונים אסטרטגיים בעולם. על סף אילפון, כשהם רואים את זה. הם אומרים, עם הצבא שלנו, היה נכנס אלפי אלפי הרוגים. וכל מה שצהל עשה, גם בעדיפת המחבלים שנכנסו, וגם בקרב שם, זה בלי תוכנית. לא הייתה תוכנית מוכנה לזה. בצהל יש מלא תוכניות, מגירה על כל דבר. אז זה לא היה. אלא כל זה היה אילתור. בלועזית אימפרוביזציה. כל תוכנית בסיס לשינוי. חבר'ה יוצאים, נתארגן תוך כדי תנועה. כל זה בלי תוכנית. אילתור. נכון. צה"ל הוא הצבא הכי טוב בעולם. באילתור. אילתור הכוונה שהתוכנית, כשהאירועים הם לא כפי התוכנית, מיד תוכנית חדשה. אלפיים שנות גלות, מגלות לגלות, אילתור. לומדים גמרא, רש"י מסביר, חשבתי אחרת, טוב, אילתור. בתוספות מקשה קושיה, בסדר, בסדר, אילתור. לא, אבל הרשב"א הסביר אחרת, אילתור. כל הזמן לומדים גמרא, זה לא מסתדר לנו. האויב נכנס, תוספות זה אויב, מקשה קושיה, טוב, מסתדרים. אז אותו דבר, הניסה זוטה של דוד, אותו דבר החשמונאים, אותו דבר מלחמת העצמאות. אותו דבר היום. נס גדול שהשם עושה על ידינו ומתוכן. כי מובר בדרשות הר"ן, דרוש י', כוחי ועוצם ידי עזרך לזה, אבל זכרת שהשם נותן לך כוח לעשות חיל, אומר הר"ן, הכוח הנטוע באדם. זה לא איזה כוח ניסי, זה הכוח שבאדם. שנותן כוח. חנוכה שמח.